לגבי מה הדין חתן בראשית, האם הוא עולה במקום כהן או לא עולה במקום כהן. אז רבי שלום יש לו שיטה, הוא סובר במרן שבקידשתו, שזה דאורייתא, לא מוציאים כהן בעל כורחו, לא מעלים ישראל במקום כהן אם יש כהן, ולא אומרים במקום כהן אם יש כהן. אם יש כהן, הכהן צריך לעלות. אומר הרב, ולכן מנהגנו בחתן תורה, ואיך שעושים בשמחת תורה וגם בפרשת בראשית, אומר ככה, חתן בראשית עולה שביעי והוא משלים. אחר שקראו 6 עולים את 6 ימי בראשית, בעצם ביום הראשון קורא הראשון, הכהן, ביום השני הלוי, ביום השלישי השלישי, ברביעי הרביעי, החמישי שישי, עולה חתן תורה, בעצם חתן בראשית, לא חתן תורה, עולה חתן בראשית, מבראשית עד סוף הפרשה. ואחר זה מעלים חתן שהשלים את התורה ביום שמחת תורה למוסיף בסדרת ויחולו, ואחר כך אז עולה חתן בראשית למשלים, וחוזר לקרוא הפרשה כולה מבראשית עד סוף הפרשה. כן היה מנהג בבית הכנסת שלנו, בשאר בתי כנסת בעיר מולדתי מקנס, וגם כשבאתי לקזבלנקה המשכתי לעשות כן, ועוף לא צבח, והוא מנהג טוב, ובזה יבוא שלום בבית הכנסת. אומר הרב, מה יבוא שלום? גם הכהן עולה כהן, גם הלוי אם יש לוי עולה לוי, גם זה שקנה חתן תורה עולה למוסיף של ויחולו, וברוך השם החתן בראשית מקבל את כל הכבוד שמתחילת בראשית עד סוף הפרשה. אומר הרב, אצלנו לא נשמע כדבר הזה להוציא את הכהן מחוץ לבית הכנסת, וזה ודאי שזה מנהג ראוי, כי גם הוא מיוסד על פי ההלכה בלי להיכנס למחלוקות כאלה ואחרים. אם אנחנו מוצאים את הכהן, לא מוצאים את הכהן, אומרים אף על פי שיש כהן, אנחנו לא אומרים אף על פי שיש כהן, שכהן יעלה. כהן וקידשתו זה דבר מדאורייתא. כדאי, אז אחים וברוכים.